שלום עליכם. נאמר כמה מילים לפרשת כי תבוא, הפרשה של שבת הבאה עלינו לטובה. ונזכור כמובן שאנחנו הולכים ומתקרבים ליום הגדול, יום ראש השנה, יום הדין. ולכן הנושא יכלול גם כן ענייני תשובה. פרשתנו מתחילה במילים, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך, וירשתה וישבת בה. ידוע מה שכתוב במדרש, והיה אין והיה אלא לשון שמחה. אומר אור החיים הקדוש, שהשמחה ההכרחית הגדולה של היהודי צריכה להיות, כשאדם נמצא או הולך לארץ ישראל. ארץ ישראל זה מקור השמחה של כולנו, של עם ישראל. ובלי ארץ ישראל במה אפשר לשמוח? רק להסתכל אחורה על 2000 שנה של גלות, זה מספיק בשביל לדעת שאין מקום לשמחה בשביל עם ישראל, אלא רק כשנמצא בארץ ישראל. אני רוצה לדבר בעניין החשיבות הגדולה שיש לכל יהודי לשמור את המצוות ולקיים את מצוות התורה. אמנם הפרשה הזאת היא פרשה מפורסמת בגלל הקללות שבה. יש בה 98 קללות, זה לא סתם. קללות נוראות. נדבר עוד על זה. אבל מתי זה, הקללות האלה נופלות על עם ישראל? כשעם ישראל אינו שומר את המצוות. ככה התורה אומרת, והיה אם לא תשמע. ואז יקרה לך כך וכך וכך וכך. עיין בפרשה, זה נורא והיום. אבל הבעיה היא שיש הרבה יהודים שומרי תורה ומצוות, ולא חסר להם צרות. ידוע, אין יום כמעט שאנחנו לא שומעים איזה ראש ישיבה, איזה רב גדול, איזה תלמיד חכם שסובל ובאמת יותר צעיר, באמת במחלה הזאת של קורונה, ועוד ועוד ועוד, כפי שמובא בהיסטוריה של עם ישראל. התשובה לזה היא, כאשר הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בהר סיני, אז כידוע, לפי מה שאומרים חז"ל, שהשם שאל את כל העולם, את כל אומות העולם, אתם רוצים לקבל את התורה? דברים ידועים שהם לא יכלו לקבל את התורה. אולי רצו, אבל לא יכלו, ראו שזה לא מתאים להם. כשפנה לעם ישראל, כולם נענו ואמרו, נעשה ונשמע. זוהי שבועה. כמו שרגילים אנו ללמוד במסכת שבועות, וכן על זה הדרך. על אדם שחושב שיכול לנדור, לקיים, לעשות איזושהי עבירה, ואומרים לו, הנדר הזה הוא לא שווה, למה? כי אתה כבר מושבע ועומד מהר סיני. כלומר, נגיד, לדוגמה, אדם רוצה, הוא אומר, אני רוצה לעשות נדר לאכול חזיר. האם חייב לקיים את הנדר? ודאי שלא. כי כבר בהר סיני קיבלנו את התורה, וכבר אמרנו ונשבענו, שלא שייך ליהודי לכפור באף מצווה שבתורה. ואם כן, הנדר שלך בטל ומבוטל. למה? נשבע ועומד מהר סיני הוא. וזו הייתה שבועה לדורות עולם, על כל ישראל בלי יוצא מן הכלל. הגמרא אומרת, חז"ל, זה דבר ידוע, ישראל ערבים זה בזה. גמרא בסנהדרין, דף כ"ז, גם כן במסכת שבועות, דף ל"ט, ועוד ועוד הרבה מקומות. ישראל ערבים זה בזה. כלומר, עם ישראל, כל יהודי כלול עם היהודי השני. אני תמיד הסברתי שזה אולי אחת הכוונות של מה של המצווה הכתובה בתורה בפרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. מה זה כמוך? אי אפשר לדרוש מאף אחד לאהוב את השני כמו שאתה אוהב את עצמך.
אבל בעם ישראל זה שונה. למה? כי אנחנו ערבים זה בזה, זה בתוך זה. וממילא אם היהודי סובל, אתה צריך להרגיש את הסבל שלו. וזה הכוונה כמוך. ואנחנו לומדים את זה גם כן מהפסוק בספר ויקרא בפרק כ"ז. שם כתוב וחשלו איש באחיו, כישלון, איש באחיו, מה זה? הכוונה היא לאיש בעוון אחיו. ככה חז"ל אומרים. מלמד שכל ישראל ערבים זה בזה. זה מה שחז"ל אומרים. כלומר, אדם חוטא, גם אתה שלא חטאת תקבל סבל מזה, יהיה לך איזשהו סבל. כשיהודי, אפילו המקיים תורה ומצוות, רואה שישנם יהודים שלא מקיימים, הוא צריך נורא להצטער, כי הוא יודע שגם הוא יסבול בגלל זה. וזה הבעיה. הבעיה היא שאין הבדל בין יהודי לשני. נורא וממש נורא. על כל יהודי שאינו שומר, כל יהודי חילוני, חייב להרגיש אחריות. וממילא אפילו השומר יסבול. זה הבעיה. אתה לא מקיים מצווה, דע לך שגם אני אסבול בגלל זה. זה מה שמבינים מהכוון, מה שכתוב ישראל ערבים זה בזה. חז"ל אומרים, הגמרא במסכת שבת בדף צדיק זין אומרת, ישראל מאמינים בני מאמינים. על מי זה נאמר? זה לא נאמר דווקא על מי שמאמין. נאמר על כל יהודי ויהודי, אפילו יהודי שטוען שהוא לא מאמין, אל תאמין לו. למה? אולי הוא מתכוון באמת, הוא לא מאמין. לא ייתכן, כי הרי גם הוא עמד בסיני, בהר סיני. חז"ל אומרים שכל הנשמות של ישראל, כולם עמדו, של כל הדורות, כולם עמדו במעמד הר סיני. אפילו גר שהתגייר כדת וכדין, אומרת הגמרא במסכת קידושין, מכאן שאבותיו עמדו על הר סיני, כל שכן יהודי ממקור. וכיוון שכל יהודי עמד בסיני, לכן זה דרך אגב הסיבה לדבר מפליא. אין לך יהודי שמוכן לוותר על יהדותו בקלות, למרות כל הסבל שעבר עם ישראל. אבל מלבד כמובן מקרים שלא היה שום אפשרות אחרת, יהודי שהולך לוותר על יהדותו, איפה תמצא דבר כזה? קח לך אנשים שחילונים לגמרי, כלומר נגד הדת כביכול. תגיד להם, למה? אם אתה נגד הדת, תעבור לדת אחרת, תהיה נוצרי, תהיה מוסלמי נחמד, מה יכול להיות? הוא מוכן לתת את נפשו ולא לעשות את זה? ואני מדבר על היהודי הגרוע ביותר. ממה זה בא לו הכוח הזה? מזה שנפשו ונשמתו עמדו על הר סיני. וזה אני מאמין מאוד בזה. תמצא באמת שגם באלו תמצא את שלושת הסימנים שהקדוש ברוך הוא נתן לישראל כמתנה. כמו שמובא בחז"ל, בכמה מקומות, שבדרך כלל, זה בעיקר כתוב במסכת יבמות בדף עין ח', שם מובא שישראל רחמנים ביישנים וגומלי חסדים. זה הסימן שתמצא, אם אתה רוצה לדעת מי יהודי, תראה אם הוא, יש בו שלושת הסימנים האלה. כל יהודי שאנחנו מכירים, דתי או לא דתי, תמצא שהוא גם יש לו רחמנות, ביישנות, אולי הביישנות בדור הזה חוצפה יסגה, כמו שאומרים חז"ל, לקראת בואו של משיח יש הרבה חוצפה, אבל בתוך תוכו היהודי הוא ביישן, ובעיקר גומלי חסדים. אבל ודאי רחמנים, הרמב״ם כותב, הרמב״ם בהלכות איסורי ביאה בפרק י"ב, שם הוא כותב שסימני ישראל, האומה הקדושה, ביישנים רחמנים בגומלי חסדים. הוא לא אמר, הסימן של ישראל זה כשהוא שומר תורה ומצוות. אלא למרבה הצער, אפילו מי שלא שומר תורה ומצוות, יש בו הסימנים האלה, אם הוא באמת יהודי. זה העניין. אז כיוון שכך,
אז אנחנו ערבים זה בזה, אנחנו ממש, על כל דבר שאנחנו עושים שהוא גרוע, האחריות שלנו היא שזה נופל גם על השני. זה הבעיה. כל יהודי יסבול בגלל היהודי השני. למה? כולם נשמה אחת, אומר הזוהר הקדוש. אנחנו יש רק נשמה אחת בכל עם ישראל. וממנה יוצאים כמו חוטים חוטים לכל יהודי ויהודי. אבל למעשה כולנו קשורים לאותה נשמה הגדולה. אז חבל מאוד. כל כך חבל, אחרי 2000 שנה של גלות, סוף סוף ארץ ישראל בידינו. ברוך השם, איזו שמחה גדולה זאת. התורה אומרת בפרשה הזאת שלנו, והיה כי תבוא אל הארץ, אין והיה אלא לשון שמחה. והאור החיים הקדוש אומר, בפירוש שלו בהתחלה, אומר, השמחה העיקרית היא השמחה שנמצאים בארץ, בארץ ישראל. אבל לצערנו הרב, כל כך הרבה בארץ ישראל שאינם שומרים היהדות כמו שצריך בימינו. מי מפסיד? כולנו מפסידים. בגדול, זה הבעיה. הפרשה שלנו מתחילה עם ברכות. ברכות נפלאות. יצב השם איתך את הברכה באשמך ובכל משלח ידיך. הטוב יבוא עליך הרבה. ועוד כתוב, וראו כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. זוהי ברכה עצומה, שהיה צריך להיות, מה שלא רואים בימינו, שהאויבים שלנו אינם יראים מאיתנו. אבל אם היה, אם באמת היינו שומרים כולנו, וזה הבעיה, שאפילו אם יש חלק מעם ישראל שלא מקיים, אז כל עם ישראל יצטרך לסבול. אחד ממקורות הסבל זה בכך, שיש לנו אויבים כל הזמן שלא מפחדים מאיתנו, אפילו שיודעים בימינו אנחנו ישראל היא חזקה, אבל בכל זאת אתה רואה שהערבים שמקיפים אותנו, הפלסטינים, אינם יראים מאיתנו. הם הולכים בביטחון הכי העצמי הגדול ביותר, בזמן שאנחנו מפחדים מהם. זה ממש בעיה. למה? בגלל שעם ישראל אינו מושלם כל זמן שיש יהודי אחד שאינו שומר תורה ומצוות. אספר לכם סיפור קטן שנאמר בשם החזון איש עליו השלום. החזון איש היה גר בבני ברק. בזמן זקנותו כשהיה חולה ותשוש, אז היה צריך ללכת כל יום לעשות הליכה. אפילו בשבת. היה מלווה כמובן עם כמה תלמידים שלו. ואז הגיעו, הלכו איתו לאט לאט, עד שהגיעו לכביש הראשי שמפריד בין בני ברק לשאר המקומות. ושם ביום שבת לצערנו הרב הרבה נוסעים, חילול שבת נפוץ. ואז הוא נאנח הנחה גדולה. כל אחד יחשוב נאנח בגלל שראה חילול שבת. בכל זאת שאלו אותו, רבנו, מה יש? למה אתה נאנח? אמר להם, אני לא נאנח דווקא על החילול שבת שאני רואה. אני נאנח על כך שאנחנו אשמים, שכנראה אנחנו לא עושים שבת כמו שצריך, ובגלל זה יש הרבה יהודים שאינם שומרים שבת. אם כן, זה הצד ההפוך של המטבע. מצד אחד, מי שאינו שומר שבת גורם גם לאלה ששומרים שבת לסבול, ומצד שני, זה ששומר שבת צריך לשמור טוב טוב, כדי שאולי לא יקרה, כדי שאולי זה יגרום לכך שאפילו אחרים יתחילו לשמור שבת. וזה העניין מה שהתורה אומרת כאן בפרשה, וראו כי שם השם נקרא עליך ויראו ממכה. אתה רוצה שהעולם יפחד, כלומר יירא מאיתנו ולא יבואו להתקיף אותנו? זה רק אם הם ירגישו שם השם עלינו. אמנם הגמרא דורשת מה זה שם השם, זה אלו תפילין שבראש, ולשים לב, זה לא הכוונה תפילין על הראש, אלא תפילין שבראש. כלומר, מה שכתוב בתפילין, השמע ישראל, קיום המצוות, זה בראש שלך, אז זה כבר משהו אחר. אני זוכר לפני הרבה פעמים, אמרתי את הסיפור הזה שמובא במסכת תענית, בדף כ"ב, בעניין רבי ברוקה, שראה את אליהו הנביא בשוק, ושאל אותו, כשכולם, כל השוק היה מלא יהודים דתיים מאוד, אמר לו אליהו, תגיד לי, האם יש כאן מישהו שבן עולם הבא? הסתכל אליהו הנביא ובצער רב אמר לו, לא, אני לא רואה אף אחד.
אני מקצר כמובן, כי אמרתי את זה כבר כמה פעמים. התפלא הרב, לא ייתכן, רבי ברוקה התפלא, כולם דתיים, איך זה ייתכן? פשוט מאוד, הם היו עסוקים כל כך בביזנס שלהם, ששכחו לחשוב על, על הקדוש ברוך הוא. והרי כתוב, והיה כי שם, וראו כי שם השם נקרא עליך. איך ידע אליהו הנביא שהם לא בני עולם הבא אותו יום? בוודאי מסתמה בערב כבר כשהלכו הביתה, היו עוד פעם בני עולם הבא, כפי שהסברנו כמה פעמים. אבל באותו רגע לא היה שם השם על, שם, על, על מצחם. רק ככה אליהו הנביא יכול לדעת אם הוא בן עולם הבא או לא. אז הוא לא ראה את זה. שם השם היה נעלם. הם עסוקים בביזנס. סחורה, מה שיודע, כמה זה עולה, כמה זה, תתן לי בפחות, תתן לי יודע, תתן לי יותר, וכן על זה הדרך. מקח וממכר, לקח את כל המוח, ואז לא חושבים על שם השם. וזה התנאי הגדול. בשביל שהעמים יהיה להם יראה מאיתנו, יראה של כבוד כמובן. ואם זה היה, לא היה פחד מן, לא מן האומות ולא מאף אחד, ולא מן הערבים, ברור. והם יפחדו, ככה היה צריך להיות, שהם יפחדו. אני רואה אותם הולכים בקניונים למיניהם, בראש זקוף, נתנו להם את האפשרות הזאת, בזמן שאנחנו מסתכנים סכנת מוות, אם רק נכנסים לאיזשהו כפר שלהם. אם אנחנו נקיים את כל המצוות, התורה מבטיחה הבטחות גדולות, הפלא ופלא. כמו למשל, ונתנך השם לראש ולא לזנב. במשך 2000 שנה היינו זנב של העולם. דרכו עלינו בכל צורה שאתה רוצה. עכשיו ברוך השם המצב השתנה מבחינה מסוימת. ואם זה תנאי, הרי ככה התורה אומרת לנו בפרשה הזאת. אם אתה רוצה להיות לראש ולא לזנב כעם ישראל ודאי, זה לא שהכוונה שיהודי רוצה להיות לראש, ודאי לא לזנב, אבל להיות לראש זה גם לעיני האומות. הם יחשבו אותנו לראש. אבל זה תנאי לשמירת המצוות. אבל כל זמן שאין שמירת המצוות ברובו של עם ישראל, בפרט בארץ ישראל, אז אי אפשר להיות בטוחים בשום דבר. נכון שאנחנו עכשיו נמצאים בטובה הגדולה של ארץ ישראל, השם ישמור על חיילי צבא הגנה לישראל, ועל ממשלת ישראל, השם ישמור אותם. אבל קיום המצוות זה הגרנטי שיש לנו. אז אי אפשר להיות בטוחים במה שעלול לקרות, חלילה. התורה מבטיחה לנו, והיית רק למעלה, דהיינו לא תהיינה ירידות יותר, ולא תהיה למטה. רק התנאי הוא להיות יהודי נאמן לתורתו. ואז כפי שהפרשה שלנו אומרת לנו, ושמחת בכל הטוב. אני תמיד מסביר הפסוק הזה, ושמחת בכל הטוב. הרי אם זה טוב, למה לא לשמוח? אלא ודאי שאפשר שגם יהיה לך טוב, זה לא נקרא שמחה. אתה לא תדע, אתה תהיה לך דפרציה ועצבות וכל מיני דברים. אבל אם אנחנו נהיה בגדר כזה שמקיימים שמירת היהדות, אז ממילא אפילו בטוב הקטן ביותר שהשם נותן לנו, אנחנו נרגיש שמחה גדולה. זה עוד ברכה. וזה התנאי להיות יהודי טוב. והתורה בפרשה הזאת, הפלא ופלא, ממשיכה בכל מקום, שוב ושוב. הנה אני מצטט מן הפסוק, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. זה לא סתם, שוב ושוב חוזר את התורה ומצווה, ועוד פעם בהמשך, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ושוב הלאה. תעיין בפרשה ותראה שוב ושוב, ושמעת בכל השם אלוקיך, ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום. למה כל הכפילויות האלה? למה כל הדרבונים האלה? זה פשוט, הקדוש ברוך הוא יודע כיצד להחדיר לנו בלב, שאי אפשר לעם ישראל לחיות נורמלי, כמו כל אומה פשוטה, אלא רק בקיום המצוות. לכן
בפיו של משה רבנו נאמר לנו בתורה לשמור, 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 אם לא אנחנו בסכנה תמיד. בכל מקום בתורה הציווי הזה חוזר על עצמו, ואז איזה הבטחות נפלאות. והותיר לך השם לטובה, יפתח לך השם את אוצרו הטוב ולברך את כל מעשי ידיך, ועוד ועוד. כל זה בתנאי אם כי תשמע אל מצוות השם אלוקיך לשמור ולעשות. בוא נעזוב קצת את חמישה חומשי תורה ונלך לספר יהושע פרק א'. מה כתוב שמה? השם מבטיח ליהושע, לא יתייצב איש לפניך, אל תפחד, כל ימי חייך לא ארפך ולא אעזבך. רק תנאי אחד, הפסוק שמה בפירוש כותב, לעיין שם, רק חזק ואמץ מאוד לשמור, לעשות ככל התורה הזאת, אל תסור ממנו ימין ושמאל. כלומר, אל תהיה רפורמי, תנסה לשנות, תוריד מצוות שלו שכבר לא לפי הזמן המודרני או משהו כזה. לא, לא תסור ממנו ימין ושמאל. ואז מה יקרה? לא ארפך ולא אעזבך. תמיד תהיה לנו ההגנה של הקדוש ברוך הוא. איזה הבטחות, הבטחות עצומות. ממשיך שם הפסוק, הפרק א' של יהושע. לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם ולילה למען תשמור ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. יותר מזה, אדם חוזר על ההבטחה שלו שוב ושוב, סימן שהוא כן מדבר אמת. הפלא ופלא כמה פעמים חוזרת על זה התורה, וזה ממחיש את האמת הגדולה שיש בזה, וכמה יש להפסיד על כולנו אם לא שומרים. אפילו חלק אחד מישראל לא שומר, גם הטובים יסבלו, גם הם יחלו בקורונה, גם הם יהיו נתפסים על ידי האויבים חלילה, כמו שקרה במשך הגלות. כל כך הרבה יהודים שומרי תורה ומצוות נפלו, וכן גם כן בשואה הלכו המון יהודים דתיים. למה? כי היו המון יהודים שלא דתיים. זה הבעיה, אנשים לא מבינים את זה, וזה הבעיה. תעיין בספר תהילים בפרק קוף ה, בסוף כתוב מפורש, ויתן להם ארצות גויים, נתן לנו את הארץ שהייתה שייכת לכנענים, ועמל לאומים יירשו. אנחנו ירשנו את העמל שלהם כשנכנסו לארץ ישראל. הייתה ארץ ישראל ארץ זבת חלב ודבש מוכנה, לא היו צריכים לא לנטוע ולא לחרוש ולא לעבוד קשה. תנאי אחד אומר הכתוב שם בתהילים, בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו הללויה. הפסוק הזה תמיד עורר בי תדהמה, איזה דברים ברורים, איך אפשר שלא להאמין בהם. ארץ ישראל פשוט מאוד ניתנה לנו על תנאי, 2000 שנה נלקחה מאיתנו, וכל הכללות של פרשת כי תבוא נפלו כבר על עמנו עד ימינו. האם צריך לפרט? ודאי שלא צריך, יודעים. ואנחנו עדיין עם כשעורף, למרבה הצער. אם רק היינו מבינים ומאמינים שגם הערבים וכל האומות מחכים בתוך ליבם ונפשם ליום בו עם ישראל יצדיק את היותו העם הנבחר. אני שמעתי את זה מכמה ערבים, נהגי טקסי וכן על זה הדרך, שאמרו, אנחנו יודעים שאתם העם הנבחר. חושבים שהערבים והנוצרים אינם חושבים כך? טעות. הם יודעים את האמת הרבה יותר מאיתנו, ואך בשנאתם מוכיחים זאת. דילו לכן, למה שונאים אותנו? מה עשינו להם? 2000 שנה של אנטישמיות, למה? פשוט מאוד, הם הכלי שיש בידי הקדוש ברוך הוא לייסר אותנו ולהחזיר אותנו בתשובה. רק כדי להגיע ליום בו יחזור עם ישראל בתשובה שלמה. אפלה ופלה,
כל האומות יודעות בליבם, אני לא צריך להביא דוגמאות, כבר יודעים את הדוגמאות האלה. כל האומות יודעות, אני לא אשכח לעולם מה שקראתי פעם בספר בצרפתית של הפילוסוף הגדול ביותר בימינו שמת לפני כמה שנים, ז'אן פול סארטר, שאמר, אני אצטט את זה בצרפתית, il faut admettre que nous haïssons le peuple juif. Mais la raison pour laquelle on le haït, c'est parce qu'il est supérieur à nous. צריך להודות שאנחנו, נרצה או לא נרצה, אנחנו שונאים את עם ישראל. אבל צריכים גם להודות שהסיבה שאנחנו שונאים אותו, זה בגלל שהוא עליון מאיתנו. זה לא מגלה מה שהם יודעים עלינו? הרבה יותר מהרבה יהודים שלנו, לצערנו הרב. כל זמן שהם רואים שעם ישראל לא מקיים, אז מה הם טוענים? זה לא ישראל. אז זוהי תקוותם למעשה. אך הם בעצמם אינם יכולים להתעלם ממה שאומר להם ליבם, שישראל הוא העם הנבחר, ולא ייטב לעולם כולו אלא רק בזכותם. ולא אחסוך מעצמי לומר שכל הצרות שבעולם זה בגלל עם ישראל. חזל אומרים את זה, לית פורענות באה לעולם אלא רק בגלל ישראל. אפלה ופלה. וכל זמן שרואים שהרבה מעמנו גדולים וקטנים אינם הוכחה לזה, אז ממשיכות המלחמות והיסורים מיום ליום רק גוברים והולכים. מילא בזמן הגלות שסבלו כל כך עם ישראל אפשר היה להבין למה יש הרבה שיצאו מהאמונה. אבל בימינו שהשם זיכה אותנו לתת לנו ארץ ישראל שבה המצוות כלליות כולה מושלמות. הנה אנחנו עכשיו עוד כמה ימים לקראת שנת השמיטה, החל שנת השמיטה, שבה זה שנה שכולה לשם, שמגלה את האמונה הגדולה של עם ישראל. אין זה המקום לבוא להאריך בזה. אבל כאן בארץ ישראל שומרים את המצוות בשלמות. במקום זה גם שומרי המצוות משלמים. על מה? על אלה, בגלל אלה שלא שומרים. למה? כי אנחנו עם אחד, שבגללו נברא העולם, ובגללו הוא מתקיים. חז"ל אמרו לנו את זה, שכל העולם כולו מתקיים, בגלל ישראל. אם לא היה ישראל, לא היה קיום לעולם. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם זה לא בגלל התורה שקיבלו עם ישראל, השם לא היה תורח לברוא את העולם. אין שום סיבה למה. וזה העניין. ולצערנו הרב גם האומות יודעות את זה. לפחות החכמים שבהם. הגמרא אומרת במסכת מנחות בדף נון גימל עמוד ב', למה נמשלו ישראל לזית, לעץ זית? אומרת הגמרא, מה זית אין עליו, העלים שלו אינם נושרים לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. אף ישראל אין להם בטלה לעולם. מי שחושב שיכול להכחיד ולהשמיד את עם ישראל אינו אלא טועה. יכולים לעשות לנו הרבה איסורים, זה נכון. עם ישראל סבל הרבה, אבל עדיין אנחנו עם ישראל חי וקיים. כמו שכתוב בספר ירמיה פרק י' א', זית רענן יפה פרי תואר קרא השם שמך. במדרש שמות רבה כתוב, מה ראה ירמיה למשול את ישראל לזית, כמו הזית. אלא, שימו לב לזה, כל המשקים, כלומר כל הדברים, המים, קולה, מיץ, כל זה יכול להתערב זה בזה. אבל השמן תערב איתם, תקח כוס מים, תערב איתו שמן, הוא לא מתערב עם המים, אלא עומד. כך ישראל, אינם מתערבים עם האומות, אפילו שיש כמה שהלכו לבין האומות. ולצערנו הרב הלכו ועבדו מאיתנו. אבל עדיין הנפש הישראלית היא בתוכם. לא יעזור שום דבר. התורה אמרה, ולא תתחתן בם. למה פירוש? מצוות זה שזה בעצם מצוות לא תעשה, שלא תתחתן בם, אבל זה גם כן לא תוכל להתחתן בם. ואם אתה עושה את זה, סימן שיש משהו לא טוב אצלך. אולי בגלל שאתה ערב רב, או אולי לא מגזע ישראל ממש. בפרשה שלנו כתוב, מהברכות,
אם אנחנו מקיימים את המצוות, ונתנך השם אלוהיך עליון על כל הארץ. כאשר ישראל עושים רצונו של מקום, הם ניצבים למעלה מן האומות. כך כתוב במדרש, גם כן במסכת ברכות דף נון גימל, כנסת ישראל נמשלה ליונה. מה יונה אינה ניצולת אלא בגלל כנפיה, היונה, אין לה שום הגנה. ההגנה היחידה שנתן לה האלוקים היא שיכולה לעופף ולברוח. ככה גם כן ישראל. אין ישראל ניצולים אלא רק בזכות המצוות. תוריד את המצוות מעם ישראל, אין עם ישראל. יש לקחת את הדברים האלה ללב, כי אין אמת יותר גדולה מזאת. והנה בפרשה שלנו הכללות הנוראות והמפחידות, עד כדי כך שקוראים אותם בלחש לפי מנהגים של הרבה קהילות. אך בזוהר הקדוש כתוב למעשה שכל כללה יש בה רמז לברכה. אני אסיים בקטע נחמד שקצת מזה נאמר על ידי אחד האדמו"רים הגדולים של החסידות, רבי מאיר מפרמישלן עליו השלום. הוא אומר שכל פרשת התוכחה, זוהי פרשת הכללות שיש לנו בפרשה שלנו, אם אתה תראה, היא מכילה 676 מילים. תספור מההתחלת, והיה אם לא תשמעו וממשיך, וכל הכללות, אתה תראה 676 מילים. כמניין מה? כמניין המילה רעות. רש זה 200, עין זה 70, וב זה 6, זה כבר 276, ותף זה 400, ביחד זה 676. על פי מה? על פי מה שכתוב בספר תהילים, בפסוק, בפרק למד דלת, רבות רעות צדיק ומכולם יצילנו השם. עם ישראל, כתוב בפרקי אבות, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, ועמך כולם צדיקים. עם ישראל באופן כלול, כללו של עם ישראל, מהותו של עם ישראל היא שכולם צדיקים. כי הם ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים, וכן על זה הדרך. אז כמו כן, לכן יש לנו ההבטחה שאיך שיהיה השם מציל אותנו. מה מציל אותנו? שם השם. מה זה שם השם? י' כבב כשם הוויה. תעיין בפרשה הזאת שלנו, בפרשת התוכחה תמצא, פרשת הכללות, אתה תמצא 26 פעמים שם הוויה, י' כבב כ. 26 פעמים זה המספר של הוויה. תכפיל 26 במספר של הוויה, כלומר 26 כפול 26, אתה תמצא עוד פעם את ה-676. ולבפלא, רבות רעות צדיק, אבל מכולם יצילנו השם. כלומר שמו, י' כבב כ, תמיד יעמוד לנו, וזה גם כן מה שאמרנו בהתחלה, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, שם השם עומד איתנו תמיד, לכאן או לכאן, זה הבעיה. אבל מכולם יצילנו. תראה, עם ישראל סבל המון המון המון, אין מה לדבר, הרבה כללות באו על עם ישראל, היש יותר גדול מהשואה עצמה, רחמנא ליצלן, אבל בכל זאת אנחנו עדיין חיים וקיימים. מכולם יציל אותנו השם. ולמה? ועמך כולם צדיקים. בפרט שהרמב״ם כותב בהלכות תשובה פרק זין, שם כתוב כולם יחזרו בתשובה. הוא במילים האלה, כבר הבטיחה תורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם. אנחנו מאמינים שזה הסוף של הגלות שלנו. אפילו שאנחנו כבר בארץ ישראל, עדיין יש קצת גלות. אולי אפילו הרבה. אבל זה נקרא סוף הגלות. סוף הגלות, הרמב״ם כותב, והרמב״ם לא היה דרשן, הוא היה הלכי, כולו הלכה, ואומר שכולם יחזרו בתשובה. התורה הבטיחה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם, כמו שכתוב בפרשה שלנו, והיה, כי יבואו עליך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך. ואז ושב השם אלוקיך, גם כן הקדוש ברוך הוא ישוב עלינו. וזה מלמד אותנו שאפילו הכללות עצמם יכולים להפך כולם לברכה. אסיים רק בסיפור קטן מאוד ואני גומר. סיפור שאולי סיפרתי פעם. היה אחד, אדם שהיה רשע, עבר כל העבירות שבתורה, לא השאיר עבירה אחת שלא עשה. יום אחד המצפון שלו גרם לו צרות רבות, והתחיל לפחד ורצה לחזור בתשובה. הלך לבית הדין הראשון,
אמר להם, כך וכך עשיתי, כך וכך עשית. אמרו לו, כך וכך עשית, אין לנו תשובה בשבילך. אין שום תרופה. מה עשה? הלך לבית הדין של הארי הקדוש. סיפור אמיתי. וסיפר להם, כששמעו גם כן את מהו האדם הזה עשה, אמרו לו גם כן, לא נראה לנו שיש לנו שום דרך להוציא אותך לטוב, אלא רק לדבר אחד. מהו? הוא אמר להם, אני מוכן לקבל הכל, רק תגידו לי, למות. זה הדבר היחיד. אם אתה חוזר בתשובה וגם תמות, אז יהיה בסדר. תתקבל התשובה שלך. אמר להם, אני מוכן. אמרו לו, לא ייתכן. זה לא פשוט. דנו אותו, ראו שהדין שלו שצריך שימות בשריפה בתוך הגרון שלו. אמר להם, אני מוכן. אני מוכן. תעשו מה שצריך. אמרו לו, אדוני, זה יותר מדי לדרוש ממך. תחזור הביתה, תחזור אלינו בעוד חודש, ואז נעשה מה שצריך. אמר להם, בסדר גמור. חשבו שאולי בינתיים הוא יתחרט. עברו 30 יום והוא לא התחרט, בא לבית הדין, אמר להם, רבותיי, אני מוכן. אמרו לו, בסדר. שמו אותו על השולחן וקבלו את ידיו באזיקים והביאו את האש גחלים, וגם כן דבר שמרים את הגחלים, הכף הגדולה, ואמרו לו, תפתח את הפה שלך כדי שנוכל לשפוך לתוך זה את הגחלים ותשרף בפנים, וזה תהיה תשובתך. מוכן? מוכן. אז הרב שעשה את זה לקח את הכף, אבל לקח כף אחרת ומילא אותה בדבש, ואת זה הוא שפך לתוך גרונו. כשהאיש התעורר ואמר, מה זה עשיתם לי? אני הכל מתוק, דבש. למה רימיתם אותי? אמרו לו, אדוני, בשר עווניך וחטאתך תכופר. אין לך כבר שום עוון. הכל מכופר לך, כי היית מוכן לקבל את המיטה בשביל מה להרוג אותך. קיבלת את הדין. אמר להם, לא, אני לא רוצה שתרמו אותי. אמרו לו, זה הדין. לך לשלום הביתה, תמשיך בדרכך, תחזור בתשובה כמו שצריך, ותתחיל לקיים מצוות כמו שצריך, ואתה מסודר. מה זה מראה לנו? שאפילו כל הכללות כולם, וכל העוונות שלנו כולם, הכל יכול לחזור בתשובה שלמה, לברכות שלמות, כמו שכתוב בפרשת כי תבוא, יהפכם השם לטובה ולברכה, כן יהיה במהרה בימינו, אמן כן יהיה רצון, שבת שלום.